בואו, תעמדו רגע פה. תעמדו כזה בשני הצדדים, בסדר? גם את, גם את. זה כבר הפך למנהג. כאשר חייל פצוע מהמלחמה משתחרר, הצוות בבית החולים מתאסף כדי להיפרד, למחוא כפיים. גם במקרה הזה. היא חיילת לכל דבר, היא לוחמת לכל דבר. היא שומרת על החיילים שלנו, היא מצילה חיים, היא מגינה עלינו. באמת הגיע לה את הצ'אנס הזה. זה לא סיפור על כלבה, גם לא סיפור על החלמה. זה קודם כל סיפור על נחישות, על אנשים שלא היו מוכנים לוותר כדי להציל חיילת. לפעמים פשוט מגיע לנו רגע אחד של ניצחון. וזה ניצחון ענק. לוחמת שהייתה בעזה יום אחר יום בפעילות אינטנסיבית, הצילה חיי אדם עד שנפגעה מרימון שהתפוצץ ליד הראש שלה. היא יצאה מזה כנגד כל הסיכויים. באמת, היא יצאה נגד כל הסיכויים שאני נראה לי יש מצב שכבר הייתי מוותרת. מעטים נתנו לה סיכוי לשרוד, בטח לא להשתקם. אבל האנשים סביבה נלחמו עליה, התעקשו, נאחזו בכל קש אפשרי. יאללה, מייקי! היא עומדת. כי בתופת שכולנו חווים במאה הימים האחרונים, חייבים מדי פעם רגעים כאלה. הופה! אנחנו חיים במדינה שהיא כרגע פצועה ומדממת, ואולי הטיפול במייקי זה בעצם הריפוי שלי ושל הצוות שלנו. אם היא תהיה בסדר ואם היא תשתפר, אז גם לכולנו יש סיכוי. אוי, נכון, זה אני. נכון. קטן טוענת שלי. כן. מייקי ביחד עם דלת כבר שנה ושלושה חודשים. הוא החייל השלישי שלה, הנוהג, כך קוראים לזה בעוקץ. היא בת שבע, כלבת חנם, התפקיד שלה הוא לסרוק את השטח לפני שמגיעים החיילים, לוודא שאין חומרי נפץ. הם הספיקו לפעול בכל הגבולות של ישראל עוד לפני המלחמה, כלבה מצטיינת, אבל עם נטייה לעצמאות. היא מאוד מחושבת, סורקת הכל לאט, שלפעמים זה נוח. נגיד, אתה שולחת למקום עם קוצים, היא דופקת לך מבט כזה, תשמע, אתה בטוח שאתה רוצה שאני אסרוק פה? כאילו, מסתכלת עליך כזה, אני לא יודעת אם בא לי היום. ומן הסתם אני יודע להתמודד עם זה, כן? כי יודעת מה אני מצפה ממנה. בזמן מלחמה אנחנו ביחד 100% מהזמן. אין דבר כזה שאנחנו מתנתקים. אנחנו ישנים ביחד. היא מאוד אוהבת להיכנס לתוך השק שינה איתי ועוזרת לי להתחמם, שזה מאוד נוח. לפעמים שאני צפוף, לפעמים פחות, תלוי כמה חם, גם יש לנו כוח אחד לשנייה באותו יום. במלחמה בעזה היא עבדה ללא הפסק, יום אחר יום באין ספור מבנים. היא סריקה כמות שטח לא נורמלית והיא זיהתה כמה מטענים בדרך. הכוח היה אמור להיכנס לשהייה. פלוגה שלמה הייתה צריכה להיכנס לשהייה במרחב מסוים, וביקשו ממני לוודא שהוא בטוח באמת לשהייה של כוחותינו. ברגע ששלחנו אותה, תוך כדי השליחה, אני מזהה שהיא מתעניינת במשהו. צינור מתחתי, תלוי על עץ, משהו מאוד מוזר, והיא סימנה אותו. היא זיהתה שזה מטען, ומשם פשוט התקפלנו ועפנו משם. שורה תחתונה, מייקי הצילה שם המון המון חיי אדם. בוקר ה-12 בנובמבר החל בפעילות שגרתית. אחרי המון המון עבודה באותו יום, שלחתי אותה בערך 13 פעמים כבר, וזה היה רק אזור השלוש בצהריים. אני שולח את מייקי לאחד המבנים. פתחנו חור במבנה הזה כדי שיהיה אפשר לשלוח אותה, ויש פיצוץ בתוך המבנה. אני שומע אותה בוכה, אני מתחיל להבין את האירוע, ואז הבכי שלה מפסיק. ואנחנו עולים בקשר לפנות גופה, כי פוצץ לה רימון חצי מטר מהראש. אמרנו שאין שום סיכוי שהיא תשרוד. נכנסים לתוך הבית, אתה רואה אותה מרוחה על הרצפה. יש לולי דם ברמה כזאת שאני לא יכול לדרוך בה. אם אני דורך, אני מחליק. אתה מסתכל עליה ואתה לא מזהה אותה. לא נראית כמו הכלבה שהייתה שם לפני רגע. הדבר הראשון שאמרתי לעצמי זה, אני לא מאמין שככה זה נגמר. לא הייתי מוכן לקבל את זה. אני שם עליה את היד ואני רואה שהחזה שלה עולה ויורד. אני רואה שיש דופק, אני רואה שהיא נושמת. פתאום אני מבין שאוקיי, יש סיכוי. מרים אותה על הידיים שלי. אני רץ איתה. שם אותה על הלונקה, אני חייב לרוץ לאכזרית. האכזרית נפתחת.
אני צועק על הרופא איך שאנחנו נכנסים, אתה חייב לפתוח לווריד, אתה חייב לפתוח לווריד, אתה חייב לפתוח לווריד. אנחנו מדברים על רופא של בני אדם, לא וטרינר. רופא של בני אדם. כן, הרופא הראשון שטיפל במייקי היה הרופא ההומני של כוח הצנחנים. הרופא של הכוח, שהוא רופא של בני אדם, יודע לפתוח וריד לכלב? אותו רופא מסתכל לי בעיניים, אומר, תקשיב, אני איתך, אני רופא, אני יודע מה אני עושה, אני מבטיח, אני יודע מה אני עושה. בקור רוח הוא עושה את זה, במקצועיות. הוא פותח לווריד, הרגל שלה רועדת ככה, היד שלה רועדת ככה עם המחט, כי היישוב אכזרית זה כלי נורא, לא כלי יציב, זה לא... תוך כדי נסיעה. ותוך כדי אתה נוסע בעזה, בפינוי אמת. הוא מסתכל עליי ואני מסתכל עליו, ואני אתן לו מבט של, ילד די חסר אונים. אם אנחנו לא פותחים לווריד, אנחנו מאבדים אותה. אם אנחנו לא מתחילים להכניס את הנוזלים לתוך הגוף, היא לא איתנו אחרי כל אדם הזה שאיבדה. ובשלב מסוים, הוא פשוט איכשהו עשה את זה, וזה עבד. טמפרטורת הגוף של מייקי ירדה בצורה מסוכנת, לכן עטפו אותה בשמיכה טרמית המיועדת לחיילים. עוד בתוך עזה העבירו את המאה האכזרית לרכב פינוי של הפלוגה הרפואית המרחבית. משם הם נוסעים לגבול ישראל. כאן מחכה אמבולנס וטרינרי של עוקץ. אני רואה אותה במצב מאוד לא טוב, היא לא כל כך מגיבה, היא מלאה בפצעים מדממים, הפנים שלה נראות די מרוסקות. איציק לנצ'נר, מומחה בטיפול נמרץ וטרינרי, היה באמבולנס של עוקץ, סמוך לגבול הרצועה. מאוד חרחרה, עצמות הגולגולות שלה זזות ביחד עם הנשימה שלה. מה שאומרים שיש שם עצמות גולגולת, ממש התרסקו והתנתקו. ואני מרגיש שפתאום חסר לה דופק, פתאום יש לה, פתאום הוא חלש, פתאום הוא חזק. וברגעים הראשונים אני באמת אומר, יכול להיות שמייקי לא שורדת. דוקטור לנצ'נר נותן למייקי טיפול ראשוני בניסיון לייצב אותה, אבל היא עדיין במצוקה נשימתית משמעותית, צריכה להגיע במהירות לבית החולים. נסענו כמו פסיכופטים לגמרי, הייתי בטוח שנעשה תאונה. נסיעה של שעה וארבע דקות, 64 דקות ל-30 דקות. אני הייתי בדיוק בחירום, בדיוק התחלתי משמרת. הדבר הראשון שעבר לי בראש זה... וואו, איך דבר כזה עדיין חי? כשהגיעה, היא ממש שקעה ונכנסה למין מצב של קומה. היינו צריכים להרדים להנשים אותה. בבית החולים מזיקים את כל הרופאים המומחים. בדיקת CT מגלה כמה עמוק הנזק למוח. All of these small dots that you see over here are metal fragments. יותר מעשור, טטיאנה היא נוירולוגית של חיות, ולא ראתה מעולם פציעות כאלה. I was searching like articles or something that can help me, but there is no history of published such cases in dogs. מייקי מוכנסת לניתוח של כמה שעות בניסיון להציל את העין. ביחידת עוקץ מציעים לדלת ללכת הביתה להתקלח אחרי 3 שבועות בעזה. אני לא מוכן. גם אם כאילו מישהו שהילדה שלו נפצעת, אז הוא לא עושה טוב, הבאת אותה לרופאים, יאללה, אני אסע, הכל טוב. אתה רוצה להיות שם בשבילה. נשארתי לישון שם. הוא לא עזב אותה לרגע, לא עזב אותה לדקה. בימים הראשונים מייקי עוברת עוד ניתוחים. הרופאים נאלצים להסיר את העיניים שלה, היא יוצאת ונכנסת ממצב של קומה. פחדתי לטפל בה, כי היא הרגישה לי מאוד שברירית, אבל ביקשתי לטפל בה. כי רציתי לעזור לה. רציתי גם להרגיש חלק שאני אוכל לעזור איכשהו במלחמה, אם לא גויסתי או אם לא... אם אני לא שם, אז לעזור. וכל הימים האלה, למרות שמייקי לא בהכרה, דלת נשאר לצידה. מלטף קצת, מדבר, לוחש כל מיני דברים. בעדינות, ילדה, בעדינות. אהבת חיה עם מייקי. הרופאים הרגישו שהם הצליחו קצת לייצב את מייקי. באותו סוף שבוע, דלת הלך הביתה לנוח. אבל דווקא אז, המצב של מייקי החל שוב להידרדר. היא כנראה שאפה חלק מרסיסי הרימון שהיו בגוף, פיתחה דלקת ריאות חריפה. אנחנו עדיין מדברים על כלבה שכנראה לא תראה, לא בטוח שהיא שומעת, היא נמצאת בסוג של סמי קומה והיא עדיין לא הולכת. התלבטנו מה לעשות.
הווטרינר של עוקץ בעצם שאל אותי האם אנחנו לא מרחיקים לכת מדי במובן של האם למייקי אי פעם תהיה איזושהי איכות חיים, האם זה תוכל להיות כלבה מתפקדת. בדיוק הייתי גם במשמרת הזאת שהתקבלה ההחלטה. זה היה ביום השישי לאשפוז. בעצה אחת עם הווטרינרים של עוקץ החליטו להרדים את הכלבה והודיעו לדלת החייל שלה. התקשרתי לאחד מהחבר'ה ביחידה, אמרתי, תשמע, אני רוצה לנסוע למייקי מחר, לישון איתה, אני רוצה להיפרד ממנה כמו שצריך. את השעות האחרונות שלה לפחות נבלה ביחד. זה חרוט לי במוח שאני בעצמי גם זה שכתב על הפתק תא שלה את האותיות DNR, שזה Do Not Resuscitate. לא להחיות. לא להחיות. בסופו של דבר מישהו צריך לעמוד עם המזרק. ולעשות את המתת חסד, נכון? ואני יד על הלב אומרת, לא היינו מסוגלים נפשית לעשות את זה. אפרת, רופאה מנוסה, הרדימה לא מעט חיות שהיו חסרות סיכוי, אבל משהו במקרה הזה לא נתן לה לוותר. אנחנו חיים במדינה שהיא כרגע פצועה ומדממת, ובו אני לא רופאה של אנשים, אני לא יכולה להציל אנשים. לטפל במייקי הרגיש שזה הריפוי שלי, זאת אומרת שאם היא תהיה בסדר ואם היא תשתפר, אז גם לכולנו יש סיכוי. לקראת ערב דלת כבר נפרד והלך הביתה. אפרת מחליטה לעשות מעשה מאוד לא שגרתי, לבדוק אם יש לכלבה סיכוי אחרון. אמרתי, אני נקח את הצ'אנס, הורדתי אותה משולחן הקריטים. ממה? שמאל? טיפה רואים שהיא ככה מזיזה את הרגל הקדמית, הצליחה לשים משקל על הרגליים האחוריות, ושלחתי את הסרטון הזה לווטרינר של עוקץ, והוא כתב לי, אני לא מאמין. אנחנו אוהבים להשתמש במונח נס רפואי. זה מה שהיה שם? כן, היא החליטה, מייקי החליטה, בעצמה. לוחמת. היא נחזה בחיים, נלחמה ורצתה לחיות. אני מקבל את הסרטון הזה, אני בשמיים. ועבורי זה היה אחד הסרטונים הכי טובים שקיבלתי בחיים. נכון, מייקי. גיבורה קטנה. מתי מורידים את הפתק של ה-Do Not Resuscitate? הורדתי את הפתק, תלשתי אותו, קראתי אותו לאלפי גזרים, רק שלא יהיה זכר מהדבר הזה יותר, וכתבתי לה על פתק חדש, עם מדבקה חדשה, מייקי, VIP, number one dog. אבל גם אחרי הרגע המשמח, מייקי בקושי בהכרה. יומיים אחר כך, אמנם היא מצליחה לשתות. טובה! אחרי עוד יומיים היא מלקקת אוכל בפעם הראשונה. זה פירורים, לא נתתי לה יותר. אבל זה נראה כמו אינסטינקט. מייקי רחוקה מלהיות תפקודית. ככל שחולפים הימים, מתברר שהנזק המשמעותי ביותר מלבד לעיניים הוא הנזק למוח. רקמת המוח שנפגעה מהדף הפיצוץ. איזה כיף לראות אותה הולכת. מדהים, מדהים. כשהיא הגיעה אלינו, אז למעשה לא היה מייקי. זאת אומרת, יש גוף, אבל המוח לא עבד. לא תקשרה, לא הגיבה, לא שום דבר. זאת אומרת, היא באה לפה עם מגלה והרמנו אותה על הידיים. עקבתם את זה אי פעם על בעל חיים? לא. למעשה בפעם הראשונה שהתקשרו אליי, הם אמרו לי, שי, יש לנו כלב שצריך לטפל בו. אמרתי, הרפלקס שלי היה, אנחנו לא מטפלים בכלבים. אבל היא שלנו. היא חיילת. חיילת שלנו. כל מה שצריך, אנחנו נותנים. אנחנו מתחילים עלייה, לא לשכוח לפמפה, מתחילים עלייה איתי. המרכז באסף הרופא הוא המוביל בעולם בטיפול בתא לחץ בפגיעות מוחיות בבני אדם. אין כמעט מקרים בעולם כולו שבהם טיפלו בפגיעות כאלה בחיות, כי כשכלב נפגע כך, פשוט מרדימים אותו. לכן לא היה להם על מה להסתמך. ואז לקחנו למעשה את הפרוטוקול שאנחנו מטפלים בחיילים עם פגיעות ראש, ויישמנו אותו על מייקי. בתא לחץ מעלים את ריכוז החמצן לעודד את הגוף לשקם רקמות פגועות. הטיפול מזרז יצירת נוירונים חדשים, מאיץ את תהליך הריפוי של המוח. הקצב ריפוי אצלה הוא
פשוט מטורף. זאת אומרת, דברים שאנחנו רואים בדרך כלל אחרי 5-10 טיפולים בבני אדם, אצלה ראינו כבר בטיפול הראשון. זה כמו שנות כלב בעצם. כמו שנות כלב. מייקי עברה מדי יום טיפולים בתא לחץ, אבל בבית החולים הווטרינרי הרגישו שהיא עדיין מעט אפתית. יום אחד דלת, החייל בא לבקר אותה עם הכדור שבו נהגה לשחק לפני הפציעה. נחקה איתי אלפי פעמים עם הכדור הזה, פתאום היא מריחה אותו, מרימה את הראש אליי. תלמי, חכי רגע, תראי את זה, חכי. שומע אנשים מאחורה, אומרים, בואו תראו את זה, בואו תראו, מייקי מרימה את הראש. ואנחנו היינו על גג העולם. תותחית! זה היה פעם הראשונה שראיתי אותה ממש משחקת עם משהו. זאת אומרת, ממש עושה משהו שמבחינתי היה, אוקיי, את יכולה לחזור להיות כלבה נורמלית. אני לא מבינה, משהו לא טוב לה, אבל לא מבינה מה. לא מפסיקה לרחרח. אבל דווקא כשנראה שהכל מסתדר, באחד הטיפולים בתא הלחץ הייתה לפתע נסיגה משמעותית. הכנסנו אותה לתא, והיא עשתה לנו מתקף. אני יכול להגדיר אותו כסוג של התקף חרדה. מה אתה נכנס שם? למה אתה נכנס אותי? מה אתה? התחילה לקפוץ מכל עבר, לא להגיד, לא הבנו מה קורה, חשבנו קרה לה משהו. מסתבר שכמה שעות לפני שהכנסנו אותה, טיפלנו בבחורה צעירה, בת 15, עם הרעלת ציאור, שאיפת עשן, כתוצאה משריפה. ולמרות שאתה מנוקה ואנחנו מסדרים את הכל, הם עם החוש ריח המפותח שלהם, היא הריחה את השרידים של הריח של השריפה. מבחינתה, הריח של השריפה החזיר אותה כנראה לשדה הקרב. בדיוק כמו שיש לחבר'ה עם PTSD, שיש להם טריגר. ועד שלא הוצאנו אותה מעטה החוצה, והרחקנו אותה מעטה, זה לא עבר לה. כל הכבוד. לאט לאט. אופני. יפה. מייקי משתפרת מיום ליום, אבל תישאר עיוורת. שבועיים אחרי הניתוח שבו הסירו לה את העיניים, היא מגיעה לביקורת. זה נראה מצוין, פה ממש יש צלקת כבר מלאה, וגם פה, אז כמעט לא רואים את החתך. זה נראה נהדר. מייקי, ביי. הצוות שוכח לפעמים שמייקי גם איבדה את השמיעה. חשוב שהיא תעמוד, תתחיל להפעיל את השרירים. לא סתם האכלה, זה גורם לה לעקוב אחרי החטיף הזה, מחזק שריר הצוואר. כמעט חודשיים בבית החולים, הצוות לא מפסיק לפנק אותה. עשיתי לה מין מסכת פנים. שהיא תרגיש גם יותר טוב עם עצמה. זה בעצם כמו טיפול קוסמטי, כי גם אני קוסמטיקאית במקצוע. נורא צחקנו שעשיתי טיפול קוסמטי לכלבה. ואת לא מפסיקה ללטף אותה, אני רואה. זה מרגיע. אותי זה מרגיע גם. אה, אותך, לא אותך. גם אותי וגם אותה, אז תרפא לשני הכיוונים. זה לא סיפור על כלבה, זה סיפור עלינו. כל כך הרבה חושך חווינו בחודשים האחרונים, ואנחנו כמהים לכל ניצוץ, לכל חרך של אור. תבוא לבקר, מה זאת אומרת? עשה לך שלא. יש כל כך הרבה נפשות שלא הצלחנו להציל במאה הימים האחרונים, שכל נפש שאתה מצליח היא תחושה עילאית. כזו שאולי מעט מאחה עוד חלק מהלב שנשבר לרסיסים בשבעה באוקטובר. היא הייתה בעזה, הכלבה, ונפצעה קצת. בסוף היא לוחמת על ארבע, והיא לא ויתרה. איפה הכדור? והיא תקבל כל מה שאנחנו יכולים לעשות כדי שיהיה את החיים שמגיע לה.
כל בוח הזקה עכשיו, מי? נכון, יופי.